התחיל לאחרונה. למה לא לשים שעון? למה כל כך מדויק, אתם ידעתם ששם יש נזילת? כן, אנחנו חושבים מדהים פה. ואנחנו בודקים כל לילה פה, את לא מבינה? אני לא מבינה מאיפה אתם ידעתם כל כך מדויק שיש שם. אתם כל כך נשאר, הלכתם לשם. אבל הסברתי לך. כן. אנחנו מחליפים. ואתם זכרים כל הבית? לא, אני מסביר לך, אנחנו עושים פה בדיקה במסגרת הרצון שלנו לעזור לכם למצוא איפה הבעיה, כי יכול להיות שהבעיה נמצאת בשטח שלכם. אז אנחנו רוצים, אנחנו מחפשים איפה הבעיה. איפה הבעיה יכולה להיות? יכולה להתחיל או מהמד מים, או בהמשך בנזילה. אז לקחנו מדי מים למעבדות לקבל תשובות. בינתיים שמנו מדי מים חדשים. אנחנו בודקים אותם כל לילה. עושים ספירה של כמות הקובים. עושים השוואה. מצוין. שנייה. עושים השוואה. כדי לקבל אינדיקציה האם הסטייה נובעת מהטעות של המד, אם יש דבר כזה, או לחפש את הטעות במקום אחר. במקביל אנחנו בודקים בעוד דבר. יכול להיות שיש לך מערכת סולארית בבניין. לא יודע, בבניין הזה, אז בבניין הבא יש. אצלנו אין מיני, אוקיי, אז אנחנו מבצעים בדיקות. אוקיי, אז... הבדיקות הן מקיפות, זה בדיקות של... זה לא מהיום. אז תמצאו מה קורה? יש עוד דבר שצריך לבדוק. אני רוצה להתלטיץ? עכשיו יש עוד דבר שצריך לבדוק. בגלל שאנחנו מבינים שעדיין יש פרשים של הצריכה המשותפת, זה אומר שכנראה שהטעות היא לא ב... במדידה. יכול להיות שיש טעות, יש בעיה של נזילה. עכשיו, זה שבא מישהו וכתב לך אישור... זה אישור שלכם? לא, משהו אחר, אני אתך דוגמה. בא מישהו אישור של אוריתו, של מישהו שחבד זיפור. אמר, שאין נזילה. זה לא הבדיקות שאנחנו הולכים לבצע פה. אנחנו צריכים לבצע בדיקות עם סנסורים. הכי אחרונה, אוקיי? זה בעיה של נזילה. בסדר, אני מוכנה לקבל את זה. פתאום זה בעיה של נזילה. אז תסביר לי. לא אמרתי אותו. אנחנו לא יודעים, אנחנו לא יודעים. אז תסביר לי, איך זה יכול להיות? אני לא מדבר איתך על הנתונים האלו, מכיוון שאני לא... תקשיבי, מכיוון שאני... בוא נגיד זה בדיוק, בוא נגיד זה מדויק. אני לא מדבר איתך על הנתונים האלה, מהסיבה הפשוטה, אני לא מכיר את הנתונים האלה. אתה מאמין פקידים שלכם? מאמין, זה הם כתבו. נו, אני לא מחשבת... אז עכשיו תסתכל, 160, 64, 64, 160. זאת אומרת, מה זה? זה אומר שהיה נזילה, היה, פתאום נעלמה, ופתאום שוב מתחילה. אז אני מסביר לך שאת לא, את תלכי לשירות לקוחות ותנו לך תשובה. אני לא יודעת... אני ראיתי את זה שירות לקוחות, לא נתנו לי תשובה. אוקיי, אז זה בעיה אחרת שלי שאני צריך לפתור. לא, אני רוצה לקבל... לא שזה מישהו... מוסיף מספרים באיזשהו מסמך ונייר, הרי יש את הקריאה ואף אחד לא מתווכח עם הקריאה, אף אחד לא אומר שקריאה אחת ולוקחים משהו אחר, נכון? מדיירים. הם אומרים שהכל הולך לפי קריאה לפי מונה, וצריך לברר רק איפה, באמת, האם המונה לא תקין, או האם יש נזילה סמויה שלא מוצאים בחברת ניהול, או משהו כזה, בגלל זה אנחנו לא רוצים להיכנס מעבר לזה, אתה מבין? כי זה כבר יש את... השעון זה גולם,